צמאה לך נפשי. דוד המלך בתהילים, שמנסה להגדיר את עצמו כלפי הקדוש ברוך הוא. מה פסוק? צמאה לך נפשי. אני צמא לך כל הזמן. כמו אדם שצמא למים. ככה אני מרגיש. זאת אומרת, הבסיס לאדם להתקרב לקדוש ברוך הוא, להרגיש שהוא צמא. פסוק אומר, הוי כל צמא לכו למים. בין מים אל התורה. מה המושג הזה של צמא? אם הוא לא צמא, אז מה קרה? כתוב בהלכה, בן אדם ששותה מים מברך שהכל נהיה בדברו. אבל לא זה. מי שצמא מברך. אדם שותה והוא לא צמא, למשל, נתקע לו בגרון משהו, צריך להוריד את הבעיה שיש לו. שותה מים, להוריד משהו בגרון שלו. כך כדור, שותה מים. לא מברך, כי הוא לא צמא. יש לך כוס מים. אם אתה לא צמא, זה ברכה לבטל, אל תברך. כשאתה צמא, אתה יכול לברך. עולם אחר לגמרי. אדם שהוא צמא, אז הוא מרגיש טעם, בלי צמאון אין טעם לכלום. אומר דוד המלך, כשאני רוצה להגיע אליך בורא העולם, להתקרב אליך במצוות, צמאה לך נפשי, אני צמא אליך כל הזמן. אדם לומד תורה, עושה מצוות, הדברים האלה כולם רק אם הוא מבקש. זה סוד לכל החיים שלנו. סוד לחיים של יהודי בבית שלו, במצוות שלו. כל דבר. אוהב כסף, לא אשבע כסף. לא שבע. לא. הוא חכמנו, יש לו מנה, רוצה 200. יא ל-200, רוצה 400. ומה הסוף? אין אדם מת, וחצי תאוותו. הוא צמא. עובד לילה ובוקר וערב, כל הזמן, שעות עושבות, הוא צמא, צמא לכסף. אבל הכוח של צמאון זה למצוות. נראה פרשה בתורה שלנו. מה ההבדל אם הוא צמא או לא צמא למצוות? הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, נותן לנו אפשרות להתקרב אליו. אבל איך? אהרון הכהן מדליק את הנרות, כתוב בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, אירו שבעת הנרות. אהרון הכהן מקבל ציווי מהקדוש ברוך הוא להדליק את המנורה. מנורה במקדש זה לא פשוט, תדע. המנורה במקדש זה סמל לחוכמה. מנורה היא מהירה. מנורה בדרום זה החוכמה. הרוצה להחכים ידרים. ומה זה חוכמה במנורה? כל האור בעולם של חוכמה יוצא מהמקדש. מהמנורה המקדש. כל האור בעולם. דרך אגב כתוב שלמה המלך. שלמה המלך. נטע כל פירות שבעולם בחצר המקדש. חצר המקדש, שם הוא נטע כל סוגי פירות בעולם. יש פירות צריכים קור, צריכים חום. סוף העולם, בקיץ, הכל בחצר המקדש. למה? כי השורשים של היניקה לכל העולם מירושלים. גם החוכמה מירושלים. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. זה במנורה. חז"ל אומרים מאוד מעניין. למה הוא שמחה, התורה הסמיכה, שתי פרשיות של הנשיאים נשוא, הנשיאים שהקריבו,
ניסים הקריבו כל אחד, 12 ניסים, הקריבו קורבן, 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 לעלות לך. אומר רש"י הקדוש. אהרון הכהן ראה שהוא לא הוזמן להקריב שום קורבן. בניסים, יום שחנוכת המזבח היה, הוא קם במשכן, הקריבו ניסים. יהודה, יששכר, זבולון, ראובן, הקריבו. והוא לא הוזמן. אהרון לא הוזמן בכלל. חלשה דעתו. ריבונו של עולם, למה לא הזמינו אותי גם להקריב משהו? הצטער. מה זה חלשה דעתו? הרגיש לא טוב. אקמול לא יעזור לו. הרגיש אלו חיים. למה השם לא הזמין אותי גם להביא קורבן כמו הנשיאים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אהרון חייך, ייתן לך משהו גדול משלהם. מה ייתן לך? שאתה מדליק ומטיף את הנרות. את הנרות, תדליק את הנרות. תקבל פיצוי. משמע מכאן, בוא נחשוב טוב. היום אהרון הכהן, לא הוזמנתי, מה קרה אם לא הזמנתי? לא הוזמנתי, אז מה יש? מה, חסר לי משהו? אני כהן גדול. יש לי הכל, אז לא הוזמנתי להקים עוד קורבן. אדם מיליונר. אז הוא, יש לו עסקה של 20 אלף דולר. אז הוא לא היית, לא היה בעסקה, אבל הוא מיליארדר. מה אכפת לך? אהרון אין לו הכל, הוא כהן גדול. הוא כהן גדול, אהרון הכהן. אז מה מפריע לך אם לא הוזמנת? האדם שצמא לתורה אכפת לו. למה אני לא? לא מסתכל מה יש לי, מה חסר לי. כשצמא, מה חסר לי, לא מה יש לי. קיבל את הנרות. אז קיבל אהרון הכהן, בעלותך את הנרות, מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות, נשים לב טוב. מה אהרון קיבל? מה זה המנורה? מפרשי התורה עמדו על זה הרבה. הרמב"ן, משה בן נחמני, כתב, מה אמר לו? מה אמר לו? קבל את החנוכת, את הנרות? הרי נחרב הבית, בית המקדש, אין נרות, כמו אין שום קורבן, נגמר. משהו אחר. רמז לו, יבוא דור, בימי החשמונאים, שאז לא יש שמן טהור, ומי מצא את השמן בחנוכה? חשמונאים, בני אהרון הכהן, יוחנן בן כהן גדול, חשמונאים ובניו. הם ימצאו את הנרות האלה, וידיקו חנוכיה עם ישראל כל הדורות, שלך גדולה משלהם. טוב. בואו נראה, מה אהרון הוא קיבל? ביקש, למה חסר לי? למה? אני גם רוצה לעשות. אני צמא לחוכמה. מה קיבל? כתוב, ויעש כן אהרון חילה נרותיה. מה זה ויעש כן אהרון? מה? רש"י אומר, מלמד שלא שינה. אהרון לא השתנה. אז אדם פעמים חושב לעצמו שהוא קיבל איזה מינוי, הוא כבר נהיה עולם אחר לגמרי. אני אדם חשוב, אדם מכובד. קיבלתי איזה מינוי שם בעירייה, לא יודע, איזה פקח קטן, הוא מרגיש שהוא כבר סגן אחשוורוש. הוא משתנה, אה? לפעמים הוא מרוויח כסף. הוא מרוויח כסף, זכה באיזה משהו, כן? בחשגד, אני יודע. הוא בא לבית, אני כבר רמה אחרת, בעל כולכם, אה? מה כולם? אני איש עסקים הגדול. אתה שוכח מאיפה באת, מי אתה? דוד המלך, שאני המלך ישראל, מלך ישראל. רוצים מטבע, כל מלך רוצים מטבע. שנה שהוא הוכתר, אה? כתוב בגמרא על המטבע הזה, מה היה טבוע? מטבע, טבוע, מה? מה הטביעו עליו? מצד אחד, דוד, מלך, אה? כתר מלכות, כתר תפיל. זה יהיה מטבע. מצד שני, מה שמה? בגדי רועי צאן, עם כבשים לידו, אה? אנשים היום בדרך כלל רוצים לשכוח את העבר שלא היה להם. קיבל כסף, הוא חושב שהוא נולד עשיר מלידה. ככה הוא רוצה להגיד לכולם. דוד, לא! תזכור מה הייתי! מלמד שלא שינה! אהרון לא השתנה, לא, אני אותו אחד, אותו אחד, לא בן אדם. אני לא הולך לקבל דירוג, מחליט שאני אחרת לגמרי. ואז כן אהרון. מה זה כן אהרון? תראו, השם ברא את העולם, השתבח שמו לעד.
כל מה שהוא ברא, כתוב בתורה, אומר אלוקים, ויהי כן, ויהי כן. כל מה שהוא אמר, נהיה. ברוך שאמר, והיה העולם, ויהי כן. ברא את האור. ויאמר אלוקים, יהי אור. כתוב ויהי אור. לא כתוב ויהי כן. מה קרה? לא נהיה אור. יהי אור ויהי, שון עבר. אמרו חכמנו, זה לא אור פשוט. השם אור. אור של בורא עולם זה אור פשוט? זה לא חיפת חשמל. זה אור. ראה בורא עולם שלא רואים להשתמש בו הדור הזה. לא רואים. עמד הוא גנזו. מה זה נגנז? זה מוסתר בגניזה. זה נקרא אור הגנוז. איך הדיוק? ביום האלוקים, יהי אור, שון עתיד. ויהי, עבר, איפה הלך? חסר תמיד הכן. אהרון הכהן, הדיק את המנורה, את האור, ויעש כן אהרון. הכניס בנרות האלה את האור הגנוז העליון. ואז נהיה אור לעולם כולו. לא אור פשוט, אור של חוכמה, אור גנוז. האריזה על רבנו האריך, כשהיה בחנוכה, מסתכל על הירו של חנוכה, מסתכל, הוא אומר לכולם, מה יהיה השנה הזאת? ירד גשם, לא ירד גשם, הצלחה, לא הצלחה. הוא רואה את הכל בנרות. כולם מדליקים נרות. מה רואים בנרות? אהרון הכהן הכניס את הקדושה בנרות. למה? כי אכפת לו. יכול להגיד, אני אדיק. אם אהרון הכהן מדליק את המנורה כמו שהיא, בסדר, בלי אור. האור הנגנז. מקום אחר לא כאן. שאתה צמא. למה אני לא כמו ההוא? תן לי גם מצוות? תחייב אותי במצוות? זה נקרא צמא למים. משה רבנו שיצאו ישראל למצרים, מה עשו כולם? היה להם מצווה. מה המצווה הייתה? יצאו ברכוש גדול. כל אחד הלך, אצל המצרי, וחיפש, ולקח. אני עושה מצווה, יצאו ברכוש גדול. והגמרא אומרת, כמה מסע אצלי כל אחד? בגמרא. כל יהודי, 80 חמורים לובים, לבנים חזקים, רק המסעות שהמיסו על החמורים שלהם. פלא כזה, כמה היה? כמה הוצאות? יוסף הרי גנז, לקח את הוצאות העולם כולו. מה עשה משה רבנו? מה עשה? איפה הלך? חיפש זהב, חיפש תכשיטים וטבעות. הסתובב 3 ימים, מסתובב, הולך. איפה אתה הולך? ארונו של יוסף, יוסף הצדיק, לפני שהוא נפטר, השביע את ישראל, תצאו במצרים, תבואו לארץ, ביקש מהם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. מה עשו המצרים? לקחו ארון מנחושת כבד, שמו סביבים, ואיפה שמו אותו? לא בית העלמין. שיקעו אותו בנילוס, עמוק, עמוק, עמוק. משה לא רואה, 3 ימים מסתובב. לא רואה. רוצה לדעת. כתוב בחז"ל, הוא ראה את סרח בת אשר, אשר בנו של יעקב. סרח, קראו לה, אמרו לו, משה, אתה יודע, אני אגיד לך. אגב, אותו סרח שמע ליעקב, הנה, אמר עוד אוסף חי. היא אמרה ליעקב, עוד אוסף חי. אמר לה, נכדתי היקרה, אם הוא חי, גם את תחי. חז"ל אומר, נכנסה חי לגן עדן, זה פלא גדול. סרח בת אשר, זקנה הייתה. משה, מה אתה נראה לא רגוע? מה אתה נראה כזה עייף? דמעות. אני מחפש את ארון של יוסף. בוא אראה לך, אותו, הנה, צא כאן, בנילוס. עמוק? עמוק בפנים, שקוע. מה אמר משה? אמר לו, יוסף, יוסף. אנחנו יוצאים למצרים. הגיע הזמן, גלה עצמך. כתוב שהוא רשם על חיה, על איזה טס. כמו, עלי שור, עלי שור. זה רק לא שיעלה למעלה. וכתוב שארון, מי המעמקים? עמוק, כשנחושת, כזה כבד, בצבץ ועלה, בצבץ ועלה, והרים אותו. כולם מרימים מה? ארונות של זהב. הוא מרים לבד ארון של הזאב. על זה כתוב, חכם לב ייקח מצוות, זה משה רבנו. מי שיצמא למצוות, לא חפש, מה הכסף שלי? מה אני ארוויח? מה אני אתן לקדוש ברוך הוא? תאר לעצמנו, היו יוצאים כולם זהב. יוצאים כולם. יוסף נשאר במצרים. איפה השבועה? אכפת לכם? משה אכפת לו. הגיעו לקראת ים סוף.
יצאו כולם. כולם יצא, כולם, עם ישראל, פרעה עזב אחריהם, ומול היה הנה, ים סוף. הים ראה וינוס. מה הוא ראה? זהב? תכשיטים? ראה ארונו של יוסף. יוסף כתוב, וינוס ויצא החוצה, וינוס. מפני גבירתו, ברח מהעבירה, הים ראה וינוס. אתה יכול להכניס במצווה שלך, אם אתה מוסר נפש, צמא למצוות, צמא למצוות. כולנו מתפללים, מי לא מתפלל? שחרית, ניח תפילין, כולם ברוך השם, אבל איך? עושים מצוות, אבל איך תצמא שאיכפת לך למצוות? יש גמרא. מה זה נקרא צמא למצוות? כתוב בגמרא, אנחנו צריכים פעם אחת להביא דלתות למקדש בירושלים, דלתות. אין דתות להביא. ניקנור, אחד מהחכמי ישראל קוראים ניקנור, נסע למצרים בשליחות להביא דלתות למקדש. גדולות. הגיע לשם ובחר את העצים הנכונים ועמד עליהם, על האומנים שעשו, דלתות גדולות מאוד. קח תקופה גדולה, אותו ניקנור זכה סוף סוף בדיוק לעצב לפי המידות, דלתות למקדש בירושלים. העמיסו את זה על אונייה. שום בגמרא ביומה. העמיסו דלתות על האונייה. הוא שמח. למקדש, דלתות. באמצע הדרך, והנה הגיע נחשול של ים לטובעו. הים סוער. גלים למעלה, למטה. איזה גלים. בגמרא אומרת. רב חובל קרא לו, ניקנור בו. תשמע, אנחנו פה עוד מעט טובעים, כולנו קורסים. יש כאן בעיה. מה? יש כאן מטען חורג. דלתות, כבדות מאוד. חייבים לשחרר. מה לעשות? לנסות. דלת אחד, נזרוק למים. דלת. נסכים איתם. זרקו. דלת יפה, גדולה, זרקו. ועדיין לא נח הים מזועפו. עוד גלים וגלים וגלים. סכנה. חצי שעה, שעה, הים סוער. הים סוער, הים מדבר, הים מדבר, הים רוצה לקחת. הוא לא חובל, ניקנור בו, שמה, אין ברירה. צריכים לזרוק גם את השנייה למים. זרוק. מה לעשות? כתוב עמד וחיבק דלת, חיבק דלת. אמר להם, הטילו נעימה. אני לא עוזב אותה, לא נפלא. לזרוק אותי יחד גם כן. מה אתה מדבר? ניקנור, לא. לא ייתן לכם לזרוק דלת השנייה לים. לא ייתן לכם. אם אתם רוצים, תלו נעימה. מה, אתה רציני? ניקנור, חבל, לא אכפת לי. עוד רבע שם מנסים, אני לא זז. זרקו אותי יחד. רק אמר את זה, שם הגמרא, והנה נח הים מזועפו, הים נרגע, כמו כנרת. כתוב, היה מצטער ובוכה לראשונה, אמר, למה לא עשיתי כך בהתחלה? היה מצטער, בוכה. תשמח, לא. איך אני אגיע עכשיו חסר דלת אחד? בוכה. הגיעו לחוף, הגיעו לחוף, כן. והנה רואים שאתה מבצבצת ועולה אחרי. היא לבד באה. היווהו, הדלת הענקית שהפעילו למים, ואחריהם. וראו חיבק אותה, איזה דלת. על זה כתוב, קורות בתינו ארזים, רהיתנו בירותים, ברית ים, זה בירותים. רהיתנו הרהיתים, ברית ים, ברותים. בא לירושלים. רבותה, תראו, איזה נס נעשה בדלתות האלה. נעשו ניסים לדלתותיו. תקחו את זה, התייבש. שמו את זה בירושלים. בית המקדש, במקדש. כתוב בגמרא, כל הכלים היו עושים מעץ. כשהעשירו נהיו עשירים, ציפו את זה זהב. ציפו זהב. ניקנור, דלתותיו, השאירו את זה בעץ, לא ציפו אותו. זכר לנס שנעשה. יכל להגיד, פיקוח נפש, ים סוער, מה אני יכול לעשות? יש לי עסק עם הכל, השם לא רוצה, הרבה תירוצים. מה אתה רוצה, לא מה השם רוצה, מנסים אותך. אם אתה צמא ואכפת לך, ואתה עולם אחריך. לפעמים אותנו מנסים במצוות, מנסים ככה,
ולעשות. קשה לך, קשה לך. קשה לך להתפלל במצדקה, קשה לך, אל תיבטר. לא הולך לך, אל תיבטר. תגלה עולם אחר. צמאה לך נפשים, אתה צמא למצוות, אתה מגלה פתאום איזה עולם. הים אבא ינוס, יבואו לקראתך, אבל זה ניסיון. אנחנו מתחילים, אבל נשברים באמצע. פה לא הולך, פה לא מסתדר לנו. כשאתה רוצה לזרוע או לנטוע פרי, תחרוש, תחרוש, תשקה מים. תתפח, תגדל, אז תגלה, עץ מוציא פירות, אבל תושב מהצד, שמתי את העץ, העץ לא צומח. תשאל, למה לא צומח? למה לא מוציא פירות? מוציא חושך, שתראה למה? אולי שמת עץ אחר. צמא, צמא זה אכפת לו. מי שיצמא למצוות, הוא לא מבטר, לא מבטר על כלום. זה מקיף את כל החיים שלנו ככה, את כל החיים שלנו זה מקיף. את התפילות, את המצוות, את העשייה, את הלימוד. אתה רוצה ללמוד, קשה לך. מרים ידיים? נכון, קשה. אז מה? כדי לגדול? הגמרא אומרת, שלושה דברים נקנים ביסורים. קונים אותם ביסורים. מה הם? תורה. תורה. קונת תורה זה לא פשוט. תורה, ללמוד, אתה צריך... אחר כך אתה מרגיש כמה זה נפלא. לדוגמה, דוגמה, קטנה, תורה, קטנה. שעוד טוב. אדם לוקח חבית של מים. יכול להרים 20 ליטר, נכון? 50 ליטר. יכול להרים. 100 לא יכול להרים 100 ליטר. זה כבד. חבית 100 ליטר. לא יכול להרים אותה. נכון? לא יכול להרים אותה. קשה לו להרים. בא בן אדם, הולך לחוף תל אביב, קופץ ראש למים, הוא צולל במים, כל הים התיכון עליו. נכון? הכל עליו, לא? הוא לא גברתן, הוא רזה. הים עליו כל הים, ועוד פעם, שוצא החוצה ושוחה. מה קרה? איך יכול להרים את הים הזה? הרי קשה לך להרים. חבית עם מים לא יכול להרים. למה פה אתה יכול להרים את המים האלה? מה, זה מים שונים? התשובה היא, כשאתה נמצא מחוץ למים, חבית קשה לך להרים. כשאתה בפנים זה מרים אותך. המים מרימים אותך. המים מרימים אותך. נכון, קשה לך ללמוד תורה, לדעת, צודק, אבל אם אתה בפנים, תיכנס למים, תקפוץ למים. מקווה, טובלים במקווה, כתוב בהלכה, כולך במים, אצבע אחד בחוץ, זה לא טבילה, אצבע אחת, קטנה אפילו, אה? לא אצבע, שערה אחת, יש לך שערות, שערה בחוץ, לא טבילה, צריך כל הגוף במים. לא יהיה חציצה. יש לך פה איזה לכלוך, צריכים לנקות אותו. לא יהיה חציצה. פעם מישהו אמר לי, הוא מוכר מסעדה כל מיני שימורים. הוא אומר, קונה קופסאות של מלפונים חמוצים, שימורים. אמרתי, כמה זה מחזיק מעמד? פותח, פותח קופסת שימורים. כמה זמן? שנה, אומר לי, שנתיים גם. אתה פותח אחרי שנתיים, כאילו יוצא מגינה עכשיו, נכון? כתיף חדש. בתנאי אחד, אמר לי, שאין חור בקופסה. אתה עושה חור קטן בקופסה? מהצד, לא רואים, אה? לא רואים. הכל מתקלקל. כשאתה רוצה להיות צמא למים לתורה כולך, תנא בני לבך לי. אז תרגיש שאתה שמור. תרגיש שאתה עושה את הים עליך ומרים אותך המים האלה. הלל, נשיא ישראל היה, נשיא ישראל. נשיא ישראל, רבותיי, בית הלל. רוב ההלכות היהודיות שלנו כמו בית הלל. איך הוא היה? אני מרוד, הלל היה אני. אני, לא היה לו מה לאכול. אני, לא היה זה בן של עשירים. ככה היה התחלה שלו. רוצה ללמוד תורה, היה עובד. עובד, חוטב עצים, זה שהיה, חוטב עצים. מרוויח יומית, בא לישיבה, שם אין כניסה חופשית, שם צריכים לשלם כסף לכנס, אין. אין כניסה, משלם כסף, בא לשמוע שעות תורה. אין לו מה לאכול. טוב מגמר ערב שבת היה, ערב שבת, שלג בחוץ. הוא לא חוטב עצים, אין מה לעבוד, אין לו כסף. הלל,
כשי ישראל היה. בא לי כאמר השומר, כבוד אדוני, איפה הכסף? אין לי כרטיס, אין כניסה. מה זה? רק יש פה שיעור תורה. בלי כסף, אין כניסה. ערב שבת היה. מה יכול להגיד לעצמו? אני פטור. הלל לא ויתר. עלה וטיפס על הגג. זה בית כנסת. נדרש. לשמוע שיעור תורה, משמעיה ואבטליון. מזיו והבדים בישראל. לשמוע. מהגג, לשמוע. זה גמרא. כך הוא עשה הלל. עושה להקשיב. ירד שלג. ושלג, ושלג, עד שהוא נהיה כפוך. מסתכלים מהערובה, רואים איזה דמות של בן אדם, פנים שלו ככה בערובה, אף פנים. אמר שמעאל אבטלון, אבטלון אחי, מה אתה רואה פה? יש פה בן אדם על הגג. רוצו מיד, יצאו בחוץ כל הרבנים, עלו על הגג אחורה, רואים שלג, חסה אותו, רגל בחוץ. ראו את השלג, אדם כפוך, כפוך, הרים אותו כמו בלוק. תדעו למטה, לא נושם. נעשה לו החייה, צריכים מים חמים, שבת. אמרו מותר, מותר עליו לחמם מים. חיימו מים, אפשרו את המים, שפרו את זה עליו, עיסוי, לאט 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 לאט. תחיל לנשום, מה אתה עושה למעלה, אלן? שלא יקר, אני צריך לשמוע תורה. לא יכול בלי תורה. ככה נכנס, השומר לא הרשה לי. נתנו הוראה מאז, נכנסה לחינם. מה צמח ממנו? נשיא ישראל, רוב התורה שלנו כמוהו, הלכה כבית הלל. מה יכול להגיד? אין לי כסף, לא צריך, אני פטור, לא? חורף, לא יכול? אלף תירוצים. מי שיצמא לתורה, כתוב, הלל מחייב את העניים, הגמרא, הלל חייב. תורה נקראת בייסורים. מרן עובדיה יוסף, עליו השלום. כיף אמת, כיף. כיף לב. דוקטור שטסמן, שהיה מטפל בו, פרופסור. בית חולים. כבוד הרב, עושים לו בדיקות. מרן עובדיה יוסף, עושים לו בדיקות. עושים לו בדיקות. עושים לו בדיקות. בלב. אמרו לו, כבוד הרב, צריכים לעשות צנתור. צנתור לעשות. אמר להם הרב, זה דחוף? או אפשר לחכות כמה שעות? דחוף? לא, אפשר 5 שעות לחכות, 3 שעות דרך, אפשר לחכות. טוב, אני חוזר לבית. בית חולים, צנתור, חוזר לבית. אתה לבית, 3 שעות, חזר בחזרה. בבקשה בכבוד, צנתור. אמרו לו, כבוד הרב, בבית מה עשית עכשיו? מה, קראת תהילים? אמר להם, הייתי באמת התשובה לכתוב, תשובה למה, אישה עגונה, בעלה נעלם. אישה מסכנה, עגונה, הייתי באמצע התשובה, לכתוב, מותר, הבאתי ראיות מכל התורה שהיא מותרת. אבל עדיין באמצע ההלכה אני, באמצע ההלכה, לא גמרתי לחתום לה. אמרתי, אם אני אעשה צנתור ואני אלך מהעולם, מי יחתום לה? באתי לבית בחזרה, 3 שעות עד הצנתור. התרכזתי, המשכתי, חתמתי לה, זה הכל. מי חושב רק אלה דברים? מה, יש לך צנתור, חיים ולא חיים. עצמא למים לתורה, אין צנתור, אין צנתור. יש הלכה לעשות? ואגיד לכם, העובדיה לפני שנים התעבר. טוב, פה. לא רע. עיוור בשתי עיניו. סיפר המן של ראשון לציון סיפר ביצחק. הוא אומר לי, אני לא רואה. קח אותי איתך לשיעורים. אני יכול לשאול לבית לבד. אני לוקח אותו, והולך כעיוור. יושב בצד, ככה. שומע את השיעורים שאני מספר, אני אומר. הרופאים בעולם בדקו, אין רשתית, אין עין. קיצור. הוא רוצה ללמוד תורה, הוא נסע לצפת. שמה, לקח מלון, הלך 3 ימים, לאיפה הוא הלך? לא לטייל. על הבוקר, לקבר של יוסף קארו, שכן ערוך, שם הקבור.
בכה ועמד ואמר לו, אני את התורה שלך מחדש, אני את התורה שלך מלמד לעם ישראל, רוצה לראות. ובכה ובכה. ובסוף ניסי ניסים, חזר מאור עיניו וחזר, מאור ישראל. מי שחי בצמאון לתורה ומעל הטבע, אתה יכול להגיד, אני גמרנו, אני חולה גמרנו, לא יכול לעשות. תורה נקנית בצמאון. תהיה אכפת לך, לא תגיד, אני לא יכול. זה תורה. ארץ ישראל, גם נקנית בייסורים, יש אמריקה, זה אם ריקה. הכל יש. כאן התורה היא פה. נכון, זה ייסורים, זה דברים קשים. יש כאן דירות עם משכנתא. יוקר המחיה. אבל ברוך השם, תחיים הקדוש ברוך הוא פה. כתוב בגמרא, מי שגר בחוץ לארץ דומה, כי מי שאין לו אלוה. פשוט קשה להגדיר את זה. חזן, ארץ ישראל. מה זה הארץ? סיפר אחד הרבנים. הוא היה בחברה קדישה, מנהל שם. הוא סיפר והוא התחיל לבכות. הוא אומר, בא אליו עולה מרוסיה, מבוגר. חברה קדישה. נכנס, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? קבר? לא, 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 לא. יש לי שליחות. הוא אומר לו, הרופאה שלי התקשרה אליי ברוסיה. והיא אמרה לי, אתה עולה לארץ? אמרתי לה, כן. אז תחכה דקה, רופאה יהודיה, נכנסה למחלקה שלה, חזרה בחזרה, אצבע חבושה. אמרו לו, תראה, אני לא אזכה לבוא לארץ, כי אני כבר מבוגרת, ואתה תבוא לארץ. לא אזכה להיקבר בארץ. אז מה עשיתי? חתכה אצבע שלה קטנה, שמתו חומר. אמרו לו, קח את זה איתך יחד, תבוא לארץ, תקבור את זה. שהגוף שלי חלק יהיה בארץ ישראל. אז בא, הוא בא בעל המשרד, זה הצנצנת עם החומר, שהיא ביקשה ממני, שיקבור את זה בארץ. הוא, המנהל בכה. מה זה ארץ ישראל? ארץ אשר, השם עין אלוקיך בעיניים של השם פה נמצאת בארץ ישראל. ככה היה, נקראת ביסורים. בעולם הבא, עולם הבא. זה פשוט? שם מקום שנכנס, כל דפי נדה ויכול, עולם, עולם הבא. מה זה ביסורים? שברת העיניים. לא לשון הרע, לא לכעוס. מי שקורא שם זה בעיה. נקנים ביסורים, אבל זה כדאי, זה כדאי, כדאי. אתה רוצה חוכמה להשיג? אין בעיה. אתה יכול הכל, תשתה מים. אם זה לא צמא למים, זה בכה לבטלה. מבהיל. אדם מתכונן. שבת קודש? שבת קודש, מה זה שבת? הגמרא אומרת כך. כל אדם ששומר שבת, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. כל השומר שבת נמחלים עוונותיו. כתוב בגמרא יותר מכך. אם ישראל משמרים שתי שבתות, מיד נגאלים. אוהו, עוד דבר. שומר שבת, נמחלים עוונותיו. אין עוונות. כל מי שומר בו יחולו, עושה קידוש, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא, מעשה בראשית. רגע אחד, רגע. שבת קודש, שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. נמחלים עוונותיו. למה? מה קרה? לכבוד מה? מה המיוחד שהשבת עושה לך? רבותיי. אמרה השבת הקדוש, ריבונו של עולם, אמרה השבת. לכולם יש בן זוג. יום ראשון ושני זה זוג. נכון? יום ושני. שישי רביעי זוג. חמישי שישי זה נקרא זוג. שבת היא פרל, שביעי, אין לי בן זוג. אין לי. אמר לקדוש ברוך הוא, שבת היקרה, ישראל היא בן זוג שלך. זאת אומרת,
שבת קודש זה כמו חתן וכלה. מה אומרים? מה אומרים? בואי כלה, בואי כלה, בואי כלה, שבת מלכתה. שמתחתנים החתן וכלה, את יודעת, אחד הדברים שהוא מקבל החתן חוץ מהכלה, מתנות, מה מקבל? נמחלים עוונותיו של החתן, אתה יודע? ככה כתוב? למה, למה, למה? חתן מתחתן, בא עם חבילה מאחורה, עם חובות, מתחתן, נמחלים עוונותיו, למה? לכבוד מה? אחד התשובות אומרים, שאם בהמשך החיים, בבני זוג, בהמשך החיים, קורה בעיות באמצע, פרנסה לא הולך, דברים אחרים. מה הוא אומרת לו? זה העבר שלך מפריע לנו, כן? זה הייתה העבר. הוא יגיד העבר שלך. שלא יהיה בעיות, אז רבותיי, אתם חדשים, זה פשוט. עוד דבר. רבק ראשון ריק. למה שהוא רבק הוא ריק? למה? למה הוא ריק? למה הוא ריק? למה רבק הוא ריק? למה? הוא הולך, הוא מזהל, הוא עושה מה שהוא רוצה. הולך מקום שהוא רוצה, אוכל מה שהוא רוצה, הכל לעצמו. מה זה אנוכי? אנוכיות, הכל לעצמי. התחתן? איפה באת? איפה אתה הולך, אה? מה נוכל היום? היום אין, אין, אין בשרי. יש היום רק, מה? שיצל פרווה זה נקרא, כן? סויה, סויה. מחר חביתה. בסדר, שאני רווח, אני אוכל מה שאני רוצה. פה, אדוני, זה אני יכולה. תתקבל, אל תתבקח. אדם מתחתן, אז הוא מוכן לתת את עצמו לשני. לא לקבל מהשני, לא, לתת לשני. אז אדם כזה, אין לו עוונות. שבת זה חתן וכלה. לכן שומר שבת, הוא כמו חתן. אין לו עוונות. אבל אם החתן מגיע לחופה, עם מכנסיים שלו של העבודה, לא, חצי לא מגולח, נראה כזה כמו זה. זה חתן זה? תתכונת, קנה חליפה יפה, אני בא מתאימה לפי הצבע של העם, לסט ולבסט, שיהיה מוכן הכל, לא? זה חתן, תתכונן. שבת מתכוננים לשבת כל, אז אתה מרים את השבת. מה זה להתכונן לשבת? כתוב בגמרא, זה גמרא, שולחן ערוך. גדולי האמוראים, הגדולי האמוראים, היו בעצמם עושים צורכי שבת. זה קונה דגים, זה מנקה את הבית, לא חיסרון, זה כבוד שבת, זה כבוד המלכה, כמו כהן גדול. היה עוד הולך קונה דברים בעצמו, קונה, כן, עושה הכל, מה שיש לעשות, שבת קודש, אני שבת המלכה, אני חתן. לא, קונה דברים מהירקות, מתי קונה את זה? שישי אחרי צהריים. שלפי שזורקים את הסחורה, אז הוא קונה, הקמצן. עגבניות כאלה, כן? עגבניות. רק מתאים, עסיס, זה מתאים למיץ, הוא רוצה שקונה את עשיר סלט חי. שבת קודש, מלכה מגיעה אליך, קלט. ראיתם פעם, מישהו מזמין את האנשים לחתונה שלו, בסדר כאלה ירקות כאלה של אחרי הצהריים? מנות של ירקות של מלפונים כאלה, מה שמוכרים אחרי הצהריים, שפרות לא אוכלים את זה אפילו. עושה עצמו, מזמין לעולם את החברים שלו, אוכל, מה? חצילים כאלה, זה השם מרחם. למה עולה יותר בזול? הקמצן השם מרחם. אין אישה, תחיים קמצן. אין דבר כזה. אין. השבת עפה מקמצנים. תחיים אלה, תתכונן. תקנה את הבשר ודגים. שבת קודש, המלכה מגיע אליך. יש כתוב בהלכה שלך, גם מלבוש שבת. שבת, שבת, מלבוש של שבת. מלבוש של שבת, מלבוש של שבת. בית, בואו, בא וניצא לקראת שבת מלכתה. זה מלבוש. חתן, לא יודע. מגיע לבית אחרי הצהריים, עייף כולו. נרדם בעמידה גם כן. חתן נרדם בעמידה, עד החופה. מתחכה זמן, אומרת לו הקלה. תברח גם כן, לא יראה אותה. מדיקה נרות שבת האישה. תתכוני. רבותי, דקת נרות שבת. איי, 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 איי. זה הזמן שאישה יכולה לבקש מהקדוש ברוך הוא כל מה שהיא תרצה, הוא ישמע אותה. מדיקה נרות שבת, יכולה לבקש כל מה שהיא תרצה. אבל מה? תדבש בגדים של שבת קודש, לא תראה עם חלוק. חלוק שעשתה בו את הכיור.
שבת. קצת קודם. פעם מישהו אמר, ראיתי אשתו, חלוק קבוע כל הזמן, כל אותו חלוק, פה צהריים ערב, כן? בא לחתונה, לבשה משהו מיוחד, סימנה כמו שצריך. אמר לה, מה אני אגיד לך? בבית פיגוע, בחוץ אירוע. הפוך! לא מתק בחוץ וחלוק, אבל בבית, מגיע בעלה, תלבשי כמו שצריך. כבוד בעלה שתראה. הגמרא אומרת, זה גמרא. לדעת היסודות כמו שצריך. אבא חילקיה, הוא היה הנכד של חוני המעגל. חוני המעגל, זה היה תנא קדוש. מה זה חוני המעגל? מה זה חוני המעגל? מה זה חכמי ישראל? שהוא צריכים גשם, ואין גשם. אין גשם, בעורף. באים לב, חוני, תביא גשם. אין בעיה. לוקח את המקל שלו, עושה עיגול, עושה עיגול. ממש העולם, אני לא אצא מכאן עד שתוריד גשם. תורך המעגל, יושב, עומד. יורד גשם, מבול. הוא לא ככה, זה לא גשם, זה לעפות. כמו שעולה בקשר כזה גשם, מה שצריך. מדבר עם הקדוש ברוך הוא. ורד יש דיפות. לא זה, בנוני, הנכד שלו, כתוב בגמרא, גם היו, צריכים גשם באים אליו. קיצור, סיפור בגמרא ארוך, ראו אותו חכמי ישראל, הוא בא לבית איתם, הוא אשתו מלובשת לפניו, ציק יפה, מבוסמת. איך אומרים חולצי סמלה של שבת? אמרו לו, כבוד הרב, יש לך איזה אירוע, אתה הולך? לא, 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 בא לבית לרגיל. אז למה אשתך ככה יצאת לקראתך? לפני שהוא מגיע, מתקלחת, מסדרת. אמרו לו, זה כל יום ככה. כל יום, למה? למה? שלא יתן עיני באישה אחרת. שואל לגמרא. לגמרא, תנאים! אישה צריכה לדעת בעלה, גם שהיא אומרת לא אכפת לו, לדעת שזה... איזה כיוון של בית. לשבת קודש, תתלבשי בדקת נרות שבת. וכתוב בספרים הקדושים, אומר רבנו אריזה, משה רבנו נותן כל ערב שבת, מחזיר שתי כתרים של אור, נעשה ונשמע לכל אחד ואחד, בתנאי שהוא מכין נרות שבת לאשתו. אין לי זמן. מה זה אין לך זמן? מה זה אין לך זמן? אתה אומר, דקה אחרונה, תתכונן, תמיד אין זמן. הצרה תמיד יראה לך שאין זמן, פה זה נאבד לך, לא יודע, מכלסיים, במברשת, תמיד אין זמן. תתכונן קודם. בפרט בקיץ, יש לך, קודם לפי הזמן, תכין נרות שבת לאשתך, ואז אתה מקבל את השבע של חתן וכלה, כזה גדול. אז בהלכה, אתה יכול לעשות הכל. אתה יכול לעשות, אני אגיד לכם. היה המשיח של מיר, כולו רבי רוחם ליבוביץ', משיח היה ענק בתורה. סיפרו שבשבת קודש היה נר אחרת. פנים אחרות, מאיר, אור, לא רק זה. סיפרו תלמידים, לא מאמינים, היה מקבל צור גובה. קבל לי, גב ישר, לא, למטה, היה מקבל צורה אחרת. אבל, סיפר תלמידו רבי חיים שמואלביץ' אמר, הוא טוב, מזעזע. ואני חמש שנים אכלתי דוקות שבת. חמש שנים אכלתי בשכן שבת, חמש שנים איתו. חמש שנים, לא יומיים. ומה הוא דיבר בשכן שבת? כל שבת על אשתו. כמה היא טובה. היה מוציא דברים. אומר, חמש שנים, שכן שבת, אמר מדבר, יש את חייל מימצא, איזה אישה יש לי. מה היא בשלה, מה... ובחמש אתה מוצא כל הזמן מה טוב בה? פעם אחת לשתוק? אומר, שמעתי חמש שנים. למה זה? שבת מלכתה, האישה היא כן, היא המלכה, מלכה בבית. אדם לא יכול לבוא, אם אדם מתכונן, אז השבת נקראת אחרת, זה מצווה, תקנה לשבת, תעשה לשבת. לא רק זה, סגולה עצומה, אני אגיד לכם. סגולה עצומה. באנשים פעמים יש להם כאבים, יש להם חרדות, וכל אחד מהבעיות שלו שיש, בריאותיות. השבת היא מרפא. כשחולים בשבת אומרים, מי שיודע טוב, שבת היא מלזעוק. בשבת לא מתפלל, אין רפאנו. ב-18 אין רפאנו. שבת היא מלזעוק, ורפואה קרובה לבוא. מה הסימן? כתוב פסוק. משה ידבר, זה לא קראנו בכל. משה, מהם שיני, שתבות משה, מהם שיני, שין. שבת היא מלזעוק. משה,
כן? שין, שמתם לזוק. עננו בכל, איך קוראים כל? קוף ולמד. רפואה קרובה לבוא. על פי הספרים הקדושים, מי שהבין טיפה בעומק הדברים, איפה הרפואה מגיעה בשבת קודש? אנו עושים שתי חלות לחם משנה. אדם מקדש, עכשיו. אגב, מכסים את הלחם. למה מכסים אותם? תראו מה זה עם ישראל. אתה לוקח יין, מקדש על יין, נכון? על פי ההלכה, יש לנו סימן לברכות, נכון? מגע אש. מהם זה מזונות. קודם כל מזונות, תברך. מגע. גפן אחר כך. מגע, עין זה עץ, בואו עץ אש, אדמה שהכל. לפי התורה שלנו, הלחיטה היא קודמת ליין. ארץ חיטה שעורה. אתה עושה קידוש על היין, הלחם ייפגע. לחם ייפגע. מכסים אותו, שלא ייפגע עליהם. למה מקדימים את היין ללחם? יהודי אכפת לו, לא לבייש עליהם. עכשיו, אתה עושה קידוש. עושים לחם משנה, זכר למה שקיבלנו, למה זה לחם משנה? במדבר 40 שנה קיבלנו ערב שבת מן כפול, משנה. שבת לא ירד לחם, לא ירד מן. טוב, עושים זכר למן. עושים זכר למה? ענה כבוד. איך לא מדבר? איך לא בשמש? ענה כבוד, חיסו אותם. זה חג הסוכות. ועוד דבר אחד. בעירה של מרים. שתו מים בעירה של מרים, 40 שנה עליהם בעיר של מרים. איפה זכר למים הזה? איפה זכר? דרך אגב, רבנו אריזל, פעם אחד דקת רבי חיים ויטל תלמידו, אמר לו, כבוד הרב, אני לא מת רב, אני לא מבין, לא מבין. לא מבין. לא מבין את התורה. לא מבין. אז הוא אמר לו, בוא איתי לכנרת. כתוב בספרים שבאו לארץ ישראל, הבאר הלך לכנרת. של מרים. ככה, לדעת איפה זה נמצא. הפלגו ביחד, אין לי ביהו. אם צריך לתעצור פה, אומר לנו, לקח קצת מים בכפית, ברך שהכון לצימון, ברך שהכון למדורו, לנשתות, ונפתחו הראש שלי. שתיתי קצת מהבאר של מרים, קיבלתי הערה, יודע ללמוד תורה, הכל בעל פה. למה לא עושים זכר לבערה של למים האלה? המון פרשים, תסקו אותו. כשאתה עושה קידוש על היין, אתה שופך יין, תיקח קצת מים ותשפוך שלושה טיפות. המקור הוא בזוהר הקדוש. כתוב שבא יצחק, להביא את הברכות ליעקב, יעקב הביא לו יין, כתוב, ויבא לו יין וישת, ויבא לו יין וישת. אומר הזוהר, דאר מלה, מיה בעינה, שם את המים ויין. למה המים? יין זה דין, זה אדום, זה דינים. מים זה חסד, גבורה. אתה ממתק את הגבורות במים. מים משתבות, מלא ידינו מברכותיך, מים. מלא ידינו מברכותיך, הלאה. מעושר מתות ידיך, יפה מוזה מים. עכשיו אתה שופך את השלוש טיפות עלה למקדש, וגם אחרי הקידוש, נשאר קצת מים בקוס, זה בעירה של מרים. המים האלה, מי שותה אותם אחר כך, לא מברך, כי ברך על הגפן כבר, כן? זה מרפא המון דברים. שבת היא מרפא, עושה הכל בשבת קודש. הגמרא אומרת, ממה מתעשרים בני העולם? ארץ ישראל, בגלל שמעשרים, מעשרות. בני בבל לומדים תורה. באירופה איך מתעשרים? בגלל שהם מכבדים את השבת. כבוד השבת. היה בסיפור, היה כתוב, היה יוסף מוקיר שבת, יוסף מוקיר שבת, קראו לו יוסף מוקיר שבת. מה זה מוקיר שבת? כל דבר טוב קונה אותו בשבת. פירות יפים, דגים קונה, כל דבר. אם יש דג טוב, אפילו משישי אחרי צהר, קונה. שבת מעל הכל. יום אחד איזה ישמעאלי אחד, ראה בכוכבים שכל הרכוש שלו, מי ייקח אותו? השכן, יוסף מוקיר שבת. ככה ראה. מה, אני אתן את הרכוש שלי ליהודי הזה? מחר את כל נכסיו, מחר את כל נכסיו, מחר את החנויות, את העסקים, את הבתים, קנה יהלום, מרגלית. נה, דולה. איפה שמוע אותה? שם אותה בקובע שלו, קובע כזה עגול. נה, גמרנו. זה יהיה עליי, גמרנו, אני שומר ראש, שהוא שומר ראש בראש שלו. יום אחד הולך ליד החוף, כן? עם הקפיה שלו, הדחבוש שלו. באה רוח, העיפה את הכובע של המים, עם הילום. בא דג, בלע את זה.
דג, בלה. אוכל דג ביום דג. דג גדול. יום שישי בצהריים, הדג מוצא דג ענק. מי קונה עכשיו דגים? הרץ, מי קונה? הכל מוכן. יוסף מוקיר שבת, הוא קונה. בא למקום, דג גדול, דג חדש. קנה את זה. קנה את הדג, מוכן לשלם. שבת, מוכן לשלם עלי הכל. בא לבת, פתח את הדג, קצת הילום. מתגמר יוסף מוקיר שבת. אתה מכלת השבת, מוקיר שבת קודש, אתה מכלת את השבת. זכה בכל. שבת מעשירה את הבן אדם. כל זה בתנאי, חתן בכלל האמת. אתה חתן, שבת היא קלה. אבל אם החתן כועס, צחוק, מה כועס? חתן כועס, פתע בעת. קבל קופה, צועק צעקות גם כן. את לא מבינה כלום. מה תגיד לו? אתה חתן, אתה... חתן זה נחת, לא? יש נחת זוהה גם כן. אתה יודעת נחת, השאלה זה נחת. איך אתה נוחת? איך אתה נוחת? שבת, מי שיודע, אתה רוצה? קבל ברכה מהשבת כל השבוע? אז זוהר אומר, שבת, שיתן יומין. שישה ימים משבת מתברכים. כל השבוע, שבת קודש. על מה האדם צריך להתנצל מהכלים שלו? הוא חתן. אם אני אמרנו, טל, שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, אמרנו, שותף לקדוש. ומה הוא עושה עכשיו שזה? צמאון לשבת קודש. צדיקים, לא צריך, כל זה פשוט. מגיע שבת, תתכונן. לדעת פרנצח, תתכונן שבת. לא רק, תתכונן נפשית. תתכונן עצמך, תתרומם. תגיע לדרגה אחרת. תהיה חבר רמה של שבת. רבותיי, שבת, שמה דיקות שבריחו יקרה שבת. השם זה לא נקרא שבת. תורה בגימטריה, תף אפרי שש, 611, תורה. תורה, 611. בורא העולם שלושה שמות. הוויה אדנות, הוויה 26, אדנות 95, יחד 91. בורא העולם נקרא 91, הוויה אדנות. 91 השמות שלו. עוד תורה, 611, 702. שמות השבת, שין בטף. שבת, 702, שין בטף, בדיוק, שין בטף. תורה עם בורא העולם יחד. שבת, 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 שלום בית תמיד. שבת. כן, אתה חתן וקלה, אז זה אמרנו. אדם שהוא צמא למצוות, הוא מתכונן למצוות. אין שום מצווה קבלת שבת. אין קבלת תפילין. יש קבלת תפילין? אין קבלת תפילין. קבלת מצות? קבלת שבת. כי פה אתה מגיע לשיא השלימות של האדם הקדוש ברוך הוא. זה הפשט. זה המעלה. אדם כל החיים שלו, אם הוא צמא, אם הוא יודע להתכונן, יודע להכין עצמו לכל דבר, כמה הדבר הזה גדול, כמה הדבר הזה כל כך, אף עוד דבר. פה לכם, תוצא עמוק טיפה. תמיד עץ הרע מנסה להכשיל. תעשה. להכשיל פה, להכשיל שם. השם של העץ הרע, כן? השטן למעשה, קוראים לו סמך, מם א' למד. זה אסלאם דרך אגב. זה אסלאם בדיוק. במספרים, סמך, 60, מם 40, זה 100. 131, א' למד. 131 זה כוח של עץ הרע הכי גדול שיש. צמא, צדיק, מם א', 131 בדיוק. צדיק 90, מם 40, 130, א' זה 1. אם אתה צמא לתורה, צמא למצוות, אתה יכול לבטל את הכוח הרע הגדול הזה בעולם גם כן. אז זה אמרנו. אדם יכול לקיים מצוות, להתפלל, כולם מתפללים, נניח תפילין, ללמוד, לקבל שבת, אבל איך מקבל שבת? איך? איך אתה מקבל, איך אתה מגיע? איך אתה מתכונן לעצמך? כמה אתה צמא לשבת? לא תחשוב תמיד, אני עוד פעם בא שבת, מחכה, זה מה? הוא מחכה, לא מעשן. מה קרה? חפש כוכבים. אפשר כוכבים? עוד כוכבים, שיצא כוכבים. מה קרה? מה קרה? הפוך, תעשה רבינו טעם, תמתין, תגיד איזה עול. אוי, רק שיגמר השבת. אנחנו עושים, מאיזה עול? מה עול? עושים פסמים, לוקחים, למה פסמים? למה? פסמים, למה עושים? אגב, תחיל ככה, בורא פרי הגפן זה מלמטה, מהפה, בורא פרי הגפן, עצה פסמים זה מהאף, ומברכים אחר כך על המורה מורש, על העיניים. ככה זה בסדר. בסדר. מי הפה? מורה פרי הגפן, זה מורה שותים. מורה עצה מסמים, זה האף, אתה למעלה. בסוף, מה מברכים? מורה מורש. זה, על מה מסמים?
שהנשמה הולכת. מה זה וי נפש? וי על הנפש, וי על הנפש, וי נפש. הנשמה יתרה, יש לנו, יתרה, קלה מיוחרת. הולכת. זה צדיקים, לא עוד. אפשר יותר מה לעשות המיינים? למה ככה? זה לא עול. זה לא עול. זה עולם של התקשרות מדוד המלך. שמעה לך נפשי, מדוד המלך. כל מה שאני מתקשר אליך, אני צמא אליך, אני צמא אליך, יתברך, צמא אליך נפשי. מי שחי ככה, חי בעולם אחר לגמרי, חי בעולם שונה, חי של רמה. זה דוד, זה אהרון הכהן ביקש, לא אני מבקש את המנורה להדליק, לגור הגנוז, זה משה רבנו חיפש כאן, אני אקח ממצרים, אהרון של יוסף, לא דברים אחרים. האדם צריך לבקש תמיד, פרנסה הוא ייתן לך, הפוך, תוציא את כפי כפליים, תוציא, מה אתה מוציא, מי מוציא? תודה רבה שמוצאים על שבת, מעל הכל, האדם לא יכעס בשבת, התכונן, כמו חתן, ידע, הוא חתן, חתן לא קורא, אתה יכול פחות עד, אולי שהם צלמים אותך, שבעים, אולי בתחילה תעשה שבעה ימים, עד שבוע הבא תכעס, כי אני יכול פחות ללך בכיוון הזה, כל הזמן, שאדם ירגיש לעצמו, אני חתן, אז נחל רונותיו, כן, רונותיו, שותף לקדוש ברוך הוא, אתה בן זוג לבורא עולם, בן זוג של קודש, זה סוד הצעה של האדם, זה אמרנו, שותה מים, אם הוא צמת ברך, לא צמד לא מברכים. קרא לו בגרון משהו, שותה מים לא מברכים, בלי ברכה. שותה מים לצמאו. מי ששותה מים והוא צמא מברך. אתה משתה מים ולא ברכה לבטלה, אם הוא לא צמד למים. יהי רצון שנזכה נעשה רצונו כרצונו, עוד לא בלבב שלם, נזכה לגאולה שלנו בקרוב. בכן יהי רצון ונאמר אמן.